טוב, אז שלום לכולם, מה נשמע, מה קורה? כאן SM26! איזה כיף! אז ככה, עכשיו כמו שאתם רואים ערב, ואני לא יוצא לבסיס בערב כמובן. כן, סורי, זה היה חשוב לי. יפה. עזרנו להדליק אורות, אז עכשיו חטאנו ותיקנו את זה בעזרת העובדה שאני שומר חוק. עכשיו אני יכול לשמוד את עצמי טיפה יותר טוב. אז ככה, אז כמו שהתחלתי להגיד, שלום לכולם, כאן SM26! סרטון לילי. לרוב סרטון לילי עושה לנו את הקונוטציה של משלוח פיצה, אבל הפעם זה לא הנושא, לא ולא, נו. היום, עכשיו, אני בעצם בדרך לאח שלי, ואמרתי לעצמי, תקשיב, אתה גם ככה נוסע, אתה גם ככה מצלם, אתה יודע, לתיעוד והכל, אז, והרבה זמן לא עשית סרטון, אז אמרתי לעצמי, בוא נעשה סרטון, אז היי חבר'ה, סרטון, ייי. אז ככה, על מה אני אדבר בנושא היום? היום הנושא הוא להלן צה"ל! אוקיי, סתם. זה נושא מאוד מאוד גדול, אבל אם נמקד אותו טיפה, הנושא היום זה SM26 וצה"ל! כן. בעצם מה שאני רוצה לספר לכם, לדבר איתכם, לא יודע איך נקרא לזה, זה בעצם מה אני עושה בצבא. אז ככה, אני... א' כל מה שאני מספר לכם למי שדואג, זה כבר... זה דברים שבדקתי ומותר לספר אותם, אז כל מי שדואג מקטעים של פעם ולא יודע מה, הכל תקין, אז הסירו דאגה מלבכם. אז ככה, אני משרת בצריפין, בחיל תקשוב, מה שהיה פעם חיל הקשר, בתפקיד שנקרא מיישם ERP. עכשיו, למי שלא יודע, ERP זה תוכנה שמנהלת ארגונים גדולים. צה"ל נחשב ארגון גדול מאוד. התוכנה הזאת היא של חברה שנקראת SAP, S-A-P, ובעצם התפקיד של מיישם ERP זה בעצם להגיד ככה: אוקיי, יש תוכנה שהיא מכילה המון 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 אפשרויות. אני מתמקד בתת קטגוריה אחת של ניהול ארגון, לדוגמה ניהול ארגון מהפן הפיננסי והפן הכספי במקרה שלי. עכשיו אני צריך להכיר את הפן הכספי, הפן הפיננסי של איך התוכנה ERP עובדת, ובעצם ליישם אותה בתוך צה"ל. מה זאת אומרת ליישם? זאת אומרת, נגיד עכשיו מגיע לי יחידה, מגיע לי חייל ואומר לי, תשמע, אני צריך 1, 2, 3, 4. עכשיו, אני צריך להכיר את ה-ERP, להכיר את הסאפ, ובעצם מה שאני צריך לעשות זה להגיד, אוקיי, את הפונקציות האלה, 1, 2, 3, כבר קיימות, ואני אעשה לך את ההתאמות הנדרשות. מה זה נגיד ההתאמות נדרשות? נגיד, סתם דוגמה, התאמה שנגיד הכי, שהכי נגיד קל לי לחשוב עליה, זה בנושא משאבי אנוש, HR, Human Resource. זה בעצם בחברות גדולות, נגיד, לא יודע, בנקים וכאלה, כל העובדים מסווגים על פי מספר עובד, או על פי תעודת זהות, אם זה מישהו, אם נגיד יש ארגון של, לא יודע, מספר עובד, בנוסף לתעודת זהות. בצה"ל אין לנו מספר עובד, יש לנו מספר חייל, את המספר האישי של כל חייל. עכשיו, נגיד, סתם דוגמה, בנק ישראל, מספר עובד זה 5 ספרות, וצה"ל מספר אישי זה 7 ספרות. אז השינוי הזה, זה נקרא סוג של קסטום. קסטומיזציה, לעשות משהו מותאם באופן אישי במיוחד לארגון שלנו. אז החלק שלי בצבא זה להגיד, אוקיי, אני מכיר את החלק, אני מכיר חלק מסוים בתוכנה, ואני יודע מתי הדרישות של הלקוח הן דורשות קסטום, ומתי הן דבר שנקרא פיתוח. מה זאת אומרת פיתוח? פיתוח כשמו כן הוא. פיתוח זה אומר שנגיד לי יש צורך במשהו שלא קיים
במערכת. לדוגמה, סתם דוגמה, משהו שלא קיים במערכת שסאפ, החברה הגרמנית, הוציאה בתוכנה שנקראת ERP, פיתוח שעשינו לאחרונה. דקה, רגע, רגע, מנהרה, מנהרה. זהו, מצוין, סורי. דבר ש... מה אתה מדבר? פיתוח, נכון? פיתוחים, כן. אמרנו, יש קסטומים ויש פיתוחים. פיתוחים זה דבר שצריך כאילו אשכרה לפתח ולכתוב קוד והכל. פיתוחים שעשינו זה נגיד כל הקטע של מיון חיילים. יש מישהו בצהל שנקרא קצין מיון, שהוא צריך למיין את החיילים, כל אחד למה שמגיע לו. עכשיו, לרוב בחברות גדולות, כשאתה מגיע לחברה, אתה יודע פלוס מינוס מה התפקיד שלך. נגיד, סתם דוגמה, אם אני מגיע לבנק, אני לרוב יגיע תחת פקיד, ולכן כשאני אגיע, כאילו, ידעו שאני אהיה פקיד בבנק. ולרוב, בתוך חברות, אין הקצאות מחדש של תפקידים, כאילו ברמה דרסטית. יש שינוי, אבל אין הקצאות מחדש. לכן, כל האופציה של קצין מיון, פיתחנו בעצם בעצמנו, בצה"ל, ועשינו בעצם את כל הנושא הזה אצלנו, בצה"ל. עכשיו, זה בגדול התפקיד של מיישם ERP. אני אישית, המקצוע נקרא מיישם ERP, התפקיד שלי נקרא משק יישום פיננסי. אז כן, זה הסיפור שלי בקצרה. טיפה לגבי העתיד. עכשיו מתחיל קורס של מיישמי ERP, המחזור השני. אני הייתי המחזור הראשון, אני הייתי מהחבר'ה הראשונים בצה"ל בתפקיד הזה. אז עכשיו מתחיל המחזור השני. אז חבר'ה, כל מי שעכשיו מלש"ב ולפני גיוס, ובקטע שלו זה מחשבים, והוא לא בהכרח תוכניתן, תיצרו קשר בהודעות פרטיות. זה מקצוע מאוד מאוד מגניב, אני אישית מת עליו, יצא לי להיכנס אליו ממש בפוקס, ואני מאוד מרוצה מכך. אז חבר'ה, מיישם ERP, משק יישום, איך שבא לכם, same new name, מקצוע מאוד מומלץ. המחזור ב', קורס יישום, מחזור ב', מחזור 2, עוד... מנהרה, רגע, מנהרה. איזה כיף זה, אקזוז פתוח, יואו, אני מת, אני לא יכול, די. זה כזה כיף, וואו, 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 וואו. יפה. אז אחרי שסיימתי עם ה... אבל למה גם אתה בלי פינקר? יפה. אחרי שסיימתי עם מה שנדפק אצלי בשכל, אז חבר'ה, מיישם ERP, חזק מאוד באזרחות, מגניב מאוד בצה"ל, חדש דנדש מהניילון. באמת, כל מי שרוצה יותר פרטים מהסוג של כאילו איך להיכנס לזה והכל, תעשו לי סאבסקרייב למטה פה, איפשהו למטה יש שם סאבסקרייב, ואז תשלחו לי הודעה, ואז אני אענה לכם. או לפחות תכתבו בתגובות ואז כולם יראו את הדו-שיח הנחמד שלנו. אז כן, יש למטה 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 תגובות, ואז אתה כותב או כותבת מילים. אז כותבים מילים, ואז עושים... ואז אומרים לי, היי, מה נשמע? אני עכשיו... אתם יודעים, נו, אתם יודעים לעשות את זה לבד, אתם לא צריכים ממש שאני אעזור לכם בזה. אז כן, זה חבר'ה. אופנוע. דיוק 390! איזה יופי! הוא פתאום החליט לעמוד. כאילו, לא יודע. תמיד כיף, תמיד נחמד. אז כן, וואי, מגרד לי באף. וואו, מגרד לי באף. היי, זה ימאה. עוד ימאה. ימאה. טוב. ביי ביי, ימאה. כאילו, אני לא אומר ביי ביי לעצמי, אני אומר ביי ביי לא. אוי, יש שם אדום, אתה פאלי! חבל, הייתי עושה פה כזה בא, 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 בא. אבל אני לא אעשה את זה. גם כי אני לא יודע,
וגם כי זה לא חוקי, וגם כי זה לא חינוכי, וגם כי יש פה אדום. היי, יש פה ירוק! בום, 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 בום!